שירה, מה את אומרת? זהו, זה אסתר, זה קורה. מתי הספקתם להיפגש? עכשיו נפגשנו, אבל אני מרגישה את זה, אני יודעת את זה. דבר ראשון, את חייבת לשמוע על רגיעות. אסור שהוא יראה שם בעיה חצרוך. אוקיי. הדבר ש... אה! זה רק פרידה זמנית. זה מה שניחם אותי כשאשתי נפטרה. אולו, אדוי לא, יושי אולו! אנחנו נוסעים לבלגיה. אולו, אדוי לא, יצליחו אולו! תגיד לי איך אני שורדת את זה. בנס. אני לא הייתי שוקלת את זה אם הייתי חושבת שהם מתאימים. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יכולה להגיד לא כבר עכשיו. לא. של אסתר. אני חושב שאת יכולה להיות אמא נפלאה למרדכי. אתה קרוב מדי. איך עולה להיות יותר?